עוד הם ממשיכים ועושים עליה ניסויים, הייתי אומר גם ניסויים פוגעניים, אני לא יודע איך אני ככה, איך אני שומר על מצב רוח, למרות שזה מדובר בניסויים פוגעניים, לא פחות ממה שהם עשו במשך כל היום, אפילו יותר, והשעה שלוש. שלוש חמישים וחמש בבוקר יום שישי, שנת 2023, 17 במרץ, ומבצעים בניסויים במוח בכפייה, דקה אחר דקה, שנייה אחר שנייה, ולא תוך, במקביל לכך שהם עולים ממני שינה, אני רוצה לישון, אני עייף, במשך היום כמעט ונרדמתי בישיבה, אני רוצה לישון, הם עולים ממני שינה, ועושים עליה ניסויים בתוך המוח בכפייה עם המוצר הקושט שלהם. בהמשך לכל מה שסיפרתי, גם עכשיו.